ניסיתי להציג אותך, ואז החלטתי שבעצם נראה לי מיותר. תראה, אני לא הולך להפוך את זה לשיחה כלילה, ברשותך. אני חושב שאנחנו בתקופה שבה הרבה מאוד אזרחים במדינת ישראל מבולבלים, מוצרדים, מודאגים, הייתי אומר אפילו אולי מפוחדים בחלק מן המקרים. הנושא שפותח את המהדורות, את העיתונים, את האינטרנט, את הרדיו, את מה שאתה לא תרצה, זה הנושא האיראני. אני רוצה לשאול אותך, מר אולמרט, כמי שהיה ראש ממשלה, כמי שהיה בצומת, בצמתים רבים של קבלת החלטות, פתחת עיתון ביום שישי, ועוד עיתון, ועוד עיתון, ואמרת לעצמך, מה? זה טוב מה שמתרחש כאן? השיח הזה? תרשה לי קודם כל להטיל א', שלום לכולם. אני מודה לכם שהזמנתם אותי, ואני בהחלט שמח להיות כאן. אני שמעתי על המרכז הזה לא מעט ממורים שלכם, מהאנשים שיש להם קשר לבעלות של המקום הזה, וגם מלא מעט מהתלמידים שלומדים כאן ולמדו כאן, שבמשך השנים עבדו איתי במסגרות אחרות שלהם, ושהם מאוד נהנים מה ניסיון שהם צברו כאן. אז אני שמח להיות כאן, ואני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני רוצה לומר בראשית הדברים, ברשותך, עטילה, אני לא מנהל קמפיין ציבורי. אני לא מופיע כאן כפוליטיקאי. אני כבר הודעתי שאין בכוונתי לחזור לפוליטיקה, ואני לא באתי להיות שותף לאיזשהו מאמץ שמתנהל כלפי הגורמים שמנהלים את המדינה. זה לא מה שאני רוצה לעשות. אני מדבר כראש ממשלה לשעבר, שעסק בנושאים הרגישים ביותר, הקיומיים ביותר של מדינת ישראל, תקופה לא מבוטלת, והיה צריך לקבל החלטות, לפעמים גורליות, לגבי קיומה של מדינת ישראל. ואני חושב שחובתי לנסות ולהתחלק בניסיון שצברתי ובפרספקטיבות שיכולתי לעצב לעצמי בשנים שבהם עסקתי בתפקידים האלה עם הציבור הישראלי. והיות והתחלת בשאלה על הכותרות של הימים האחרונים, אז קודם כל אני חייב לומר שהכותרות הללו מעוררות אצלי דאגה רבה מאוד. אני לא זוכר בתולדות מדינת ישראל שאנחנו עסקנו בנושאים הרגישים ביותר והגורליים ביותר של המדינה והסודיים ביותר של המדינה בצורה פומבית כל כך גלויה, תוך חשיפת פרטים שחשיפתם עלולה לגרום לנזק, כבר גורמת לנזק כבד מאוד, ועלולה לגרום לנזק כבד עוד יותר, לאינטרסים חיוניים ביותר של מדינת ישראל. הנושא האיראני איננו חדש לי. אני עסקתי בו יום-יום, במשך שנים, בהיבטים מאוד רחבים ומעמיקים, גם פנימיים וגם בינלאומיים. ואני לא זוכר שאי פעם אנחנו נזקקנו לדיון הפומבי, החשוף, הנחשף, המפורט, המסוכן, כפי שהוא מתנהל היום. המשמעות שלו היא לא רק בחשיפת הדברים, אלא גם במצב רוח שזה יוצר בחברה הישראלית. אני חי בתוך עמי. אני מבקר בסופרמרקט לפחות פעמיים בשבוע, ואני מסתובב ברחוב, ואני נפגש עם עם ישראל, ואני רואה את תחושת האי הנוחות, החרדה והפחדים
שהדיבורים של אנשים שנושאים בתפקידים האחראים ביותר של המדינה מעוררת בהם. ואני שואל את עצמי, לשם מה? מדוע? למה צריך לנהל את זה בצורה הזאת? למה צריך ליצור את הבעלה הזאת ואת הפחד הזה ואת החששות הללו ואת המצב רוח הזה? זה איננו תורם דבר. אני אומר את זה באחריות. זה איננו תורם דבר ליכולת שלנו להתמודד עם האיום שאיראן מהווה לגבי מדינת ישראל. להפך. זה מקשה עלינו, זה מכביד עלינו, זה מבודד אותנו, זה ממאיס אותנו, זה לא נותן לנו שום יתרון שמאפשר לנו להתמודד עם האתגר הזה בצורה יותר נכונה, יותר אחראית ויותר יעילה. אני אוכל ברשותך שאלה קטנה בעניין הזה. האם אתה מפנה אצבע מאשימה כשאתה אומר אנשים שמדברים כלפי ראש הממשלה ושר הביטחון, שהם שני אנשים שמובילים את העיסוק הפומבי והציבורי בסוגיה האיראנית? עטילה, אני רואה, אתה בעצמך איש תקשורת מהבולטים ומהנקראים ביותר במדינה, ואני רואה לפניי כמה מצלמות שאולי לא במקרה הגיעו לכאן, אבל אני, כפי שאמרתי, אני לא באתי לנהל מאבק ציבורי באדם כלשהו. ולכן אני פוסח על השאלה הזאת, אני רוצה לומר משהו בעניין הזה, שלפי דעתי הוא חשוב מאוד. אני שותף לעמדה שמדינת ישראל לא יכולה להשלים עם איראן גרעינית. אין ספק בכלל שאיראן עם נשק גרעיני יוצרת מציאות שונה לחלוטין לגבי עתיד קיומה של מדינת ישראל באזור הזה. זה צריך להיות ברור. ולכן מהיום הראשון שבו מילאתי את תפקיד ראש הממשלה, אני הייתי שותף למאמץ מתמשך, מקיף, מעמיק, נועז מעין כמוהו, לאו דווקא מטעמי, אלא מטעם אנשים אחרים, שהיה מכוון לגרום לכך שאיראן לא תוכל להשיג את היעד הזה של התחמשות בנשק גרעיני. איראן היא מדינה עוינת לישראל, היא איננה מסתירה את עוינותה לישראל, ומשטר אייתולות מן הסוג שקיים באיראן, כשהוא חמוש בנשק גרעיני, מהווה איום שמדינת ישראל איננה יכולה ואיננה ולא תוכל בעתיד להשלים איתו. השאלה היא, איך מנהלים את המאבק הזה? אני יכול לומר שבתקופת כהונתי אולי נתקלנו במצב דומה. על פי פרסומים זרים. וניהלנו אותו בדרך חשאית, יעילה, נחושה ומוחצת, מבלי שהושמעה מילה אחת, מבלי שהיה על זה דיון ציבורי, מבלי שנאמרה על ידינו מילה אחת. לא לפני, לא בעת ולא אחרי. אני ממליץ מאוד שגם את המאבק הזה אנחנו ננהל בצורה מאופקת, ללא היסטריה, ללא בהלה, בשיקול דעת, בקור רוח, באחריות, שלא נזרע בהלה פנימה, ושלא ניצור מצב לעומתי שיש בו מימד של עימות עם גורמים שהם חיוניים לביטחון קיומה של מדינת ישראל בעתיד. זה איננו נכון וזה איננו נכון. זה מזיק וגם השני מזיק. מר אולמרט, לא כראש ממשלה לשעבר וכמובן שלא כפוליטיקאי, כי אינך כזה ביום זה, אך כאזרח של מדינת ישראל, האם כשאתה מסתכל על מי שמנווט את המדינה הזאת, ואתה מסתכל, כאן יש לא מעט אנשים, אתה אומר להם, אני סומך על האנשים האלה, ואני לא רוצה שתגיד שמות, אבל כמכלול על ההנהגה הישראלית הקיימת. יש לך שמות, עטילה. אני צריך גם להגיד שמות, את השמות הוא כבר אמר קודם. עכשיו אני רק צריך לאשר שאני לא סומך, והכל יהיה בסדר. אז אני רוצה להקל עליך, עטילה. אני רוצה לומר עוד דבר שאני חושב שחשוב לומר אותו.
אני חושב שמדינת ישראל צריכה לנהל את המאבק הזה, ואמרתי את זה לפני שנים ולאורך השנים, ואני אומר את זה גם עכשיו, תוך שיתוף פעולה מלא עם הקהילה הבינלאומית. הקהילה הבינלאומית היא מרכיב חיוני, מרכיב יעיל ומרכיב שאיננו יכולים לפעול בלעדיו. אנחנו צריכים לפעול איתו בחוכמה, בנחישות, בחוכמה ובהתחשבות. אני יכול להעלות בדעתי מצב שבו לאחר שיחולו כל הקיצים ובסופו של דבר הקהילה הבינלאומית לא תעשה את מה שהיא אולי מצופה ממנה לעשות, את מה שהיא צריכה לעשות, אנחנו עלולים להימצא במצב שנצטרך לשקול ברצינות אם בנסיבות שיווצרו בעתיד לא יהיה מנוס מלמדינת ישראל לפעול בעצמה ואולי גם לבדה, ואינני פוסל שתיווצר מציאות שבה נצטרך לקבל החלטה כזאת. אני רוצה לטעון במלוא האחריות, ואני אומר את זה מתוך היכרות מעמיקה עם האיום, עם האפשרויות, עם ההתפתחויות ועם הסכנות, שזה איננו המצב היום. אין שום סיבה על בסיס מה שאנחנו יודעים במדינת ישראל, בין אם ממקורות שלנו או ממקורות שמשתפים איתנו פעולה ומשתפים איתנו פעולה, שיש סיבה למדינת ישראל לפעול בטווח הזמן, לא של השבועות הקרובים ולא של החודשים הקרובים. איננו נמצאים במצב הזה, בין היתר משום שאיראן עוד רחוקה מלהגיע לאותו סף שאין ממנו חזרה. אני אינני רוצה לטעון, אני חושב זה יהיה לא אחראי לטעון, שאיראן איננה חושבת על ייצור נשק לא קונבנציונלי. אנחנו צריכים כהנחת עבודה לצאת במחשבה שהם בהחלט עשויים להתכוון לכך. אני יכול לומר על בסיס הידיעות שיש לנו, שזה איננו המצב כרגע שבו מתחייבת פעולה ישראלית עכשיו או בטווח הזמן הקרוב ביותר על מנת לסכל את המהלך הזה אם אכן איראן מתכוונת אליו. אני יוצא מנקודת הנחה שהיא מתכוונת אליו. יש לנו מספיק זמן, והדיבורים על העיתוי קרוב ועל העובדה שזה בלתי נמנע ועל העובדה שאנחנו צריכים לעשות את זה אינם משקפים את פני הדברים כפי שהם מוכרים לכל המערכת הביטחונית ולאנשים שעסקו בנושאים הללו, מכירים את הנושאים הללו ויודעים מה עומד על הפרק. אז מה קורה כאן בעצם? אתה יכול אולי כן להסביר לנו למה אנחנו עדים למה שמתרחש בימים אלו? אמרת לא צריך, אמרת אנחנו לא על הסף, יש פרטנר בינלאומי, הקהילה, האמריקנים, מודיעין. אני סומך על דבריך במובן הזה שאתה יודע על מה אתה מדבר. אז תסביר לי מה עושים לנו. למה עושים את ההיסטריה הזאת במדינת ישראל? למה אזרחי ישראל צריכים להרגיש שצריכים להרוז את המזוודה? אני מקווה שאזרחי ישראל אינם חשים ככה, ואני מנצל את ההזדמנות כאזרח במדינת ישראל, כאב לחמישה ילדים שחיים כאן, כאב ל-11 נכדים שחיים כאן, כל אחד מבני משפחתי חי כאן, אני אומר לכם, לא צריך להיות בהיסטריה. נא להירגע. אין שום סיבה לא להיות בהיסטריה, לא לחיות בפחד מופרז, צריך להרגיע. ואם הדברים שלי, על בסיס היכרות מעמיקה, עם המציאות, עם האיומים, עם פוטנציאל האיומים, עם דברים שעלולים לקרות, עם לאור כל הדברים הללו, אני יכול להגיד לכם שאין שום סיבה להיכנס ללחץ, בוודאי לא ללחץ מיידי, וצריך להרגיע ולנהל את העסק בצורה שקולה וקרת רוח. אני חושב
כפי שאמרתי, אני יודע שאיראן עוד לא הגיעה, עוד לא התקרבה לאותו סף שיחייב אותנו לעשות הערכת מצב מחודשת. אני חושב שזה יהיה לא נכון ולא אחראי לפעול תוך התעלמות בוטה מאינטרסים של גורמים נוספים, ביניהם של הידידה הגדולה ביותר שיש למדינת ישראל, ידידה שבמידה מכרעת קיומה ועתידה של מדינת ישראל תלויים בה. יש כאלה שמנסים ליצור רושם כאילו העמדה של ארצות הברית היא קצת עמומה. כאילו מצד אחד הם אומרים לא, ומצד שני הם כאילו רומזים שאולי כן. אני אומר לכם פעם נוספת, כששר ההגנה, כשראש המועצה לביטחון לאומי, כשראש ה-CAA, כשאנשים בכירים ביותר בממשל האמריקאי באים בדחיפות שהולכת וגוברת למדינת ישראל, הם לא באים לכאן כדי לקרוץ קריצה עמומה. הם באים כדי להביע דעה נחרצת מה עמדתה של ארצות הברית. ואני חושב שכשארצות הברית נמצאת חודשיים וחצי לפני בחירות, הניסיון לייצר דרמה מופרזת בשאלה הזאת איננו נבון ואיננו אחראי ואיננו מוסיף לביטחון האסטרטגי של מדינת ישראל. היחסים עם ארצות הברית של אמריקה חיוניים מבחינה אסטרטגית לביטחון מדינת ישראל לא פחות מכל האיומים שיש נגדנו גם יחד. גם את זה צריך לזכור. כשמדברים על פעולה באיראן ועל, לא מדברים על, על פעולה שקטה שמישהו יעשה ולא בדיוק ידעו מהן תביעות האצבעות, אלא כשמדברים על פעולה פרונטלית, רועשת, מסיבית, מקיפה, אז בדרך כלל משתמשים בטענה שהיא נכונה דרך אגב, שמדינת ישראל בסופו של דבר היא זאת שאחראית לגורלה. והיא זאת שצריכה להחליט מה חיוני לעשות למען קיומה. אין על זה ויכוח. גם עם העמדה הזאת אני בוודאי מסכים. וכשהיה צורך לקבל החלטות בנושאים הללו, ההנהגות הלאומיות של מדינת ישראל ברגעי הכרעה בעבר, ידעו לקבל את ההחלטות הללו. אבל, כן. רבותיי, תגידו לי, מאיפה יבואו המטוסים שאנחנו באמצעותם נרצה לקיים את ההתקפות שלנו? מה זה בא מהאמצעי הייצור שלנו, שאנחנו מקבלים את זה ממישהו? מאיפה יבואו הכלים האחרים שאיתם אנחנו נוכל להשתמש? הם יבואו מפה או שמישהו צריך לתת לנו? כשדוברים מוסמכים של ההנהגה הלאומית שלנו אומרים, אל תדאגו, אם נהיה בצרה יהיה מי שיעזור לנו. מי יעזור לנו? זה שאנחנו אומרים לו עכשיו, השיקולים שלך לא חשובים, לוחות הזמנים שלך לא חשובים, האמצעים שאתה נוקט בהם לא חשובים, אנחנו יודעים יותר טוב. צריך לנהוג בדברים הללו במידת האיפוק המקסימלי, לצמצם את ממדי ההיסטריה ככל שרק ניתן, לנהל את זה בצורה שקטה וסודית. אני יכול לומר לכם מתוך ניסיון, ניהלתי באופן אישי לא מעט מגעים עם מנהיגי עולם ממדינות שונות, כולל כמובן מהגדולה שבידידותינו. ומניסיוני גיליתי שכשמנהלים את הדברים בשקט, שמקיימים קשר אישי ואינטימי של אמון הדדי, משיגים יותר. אני מאוד הייתי רוצה שקשר כזה של אמון אישי, אינטימי, ישיר, בין ההנהגה שלנו לבין ההנהגה המובילה בארצות הברית יתקיים. זה לא יזיק לנו, זה עדיף על פני התמקחות והתנגשות פומבית יומיומית
שלפעמים יש בה מידה של התנשאות, שהיה ראוי שאנחנו נצמצם אותה. מר אולמרט, אני רוצה לשאול אותך כמי שהיה בן בית בבית הלבן בקדנציה הקודמת, הכוונה כמובן הנשיא הקודם בוש, וכמי שמקושר גם לממסד הוושינגטוני הרבה מאוד שנים, איך היית מגדיר היום את היחסים בין ארצות הברית לישראל? תראה, אני לא רוצה לעסוק בהגדרות, עטילה. אני מבין כל פעם את את הפיתוי שאתה מתקשה לעמוד בפניו ושאני חייב להתגבר עליו. אתה חייב לבלום. חייב להתגבר עליו. אני לא מנהל מאבק אישי, ואני גם לא מנהל מאבק נגד הממשלה, ואני לא מנהל קמפיין, ואני לא רוצה לקרוא לקמפיין. אני אומר מה רצוי. רצוי... תגיד איך ישראל נתפסת בוושינגטון, שאתה מבקש. זה שוושינגטון תגיד. אני יכול להגיד ככה, מה רצוי? רצוי שיהיה קשר אינטימי שבנוי על אמון אישי בין ההנהגות. כשיש אמון אישי, כשיכולים לדבר בארבע עיניים, מנהיג של מדינה אחת עם מנהיג של מדינה אחרת, כשמנהיג של מדינה שתלויה במידה מכרעת ברצון הטוב של מדינה אחרת, יוצר צינור של הידברות, לפעמים יומיומית, שבנוי על אמון מוחלט בינו לבין המנהיג האחר, זה מועיל מאוד. אני יכול להגיד רק מה אנחנו רואים כולנו. אנחנו רואים כולנו שדובר הבית הלבן מודיע בפומבי, וגורמים מדיניים מודיעים בפומבי, ושהכותרות שנותנים לזה באמצעי התקשורת היא שיש אימות נוסף וחילופי דברים קשים בין ההנהגות של המדינות, ואני חושב שזאת לא הדרך. עכשיו, רבותיי, עוד פעם, אני רוצה שיהיה ברור. אני לא ממליץ בשום פנים ואופן, שהמאבק בסיכול תוכנית הגרעין האיראנית ייפסק. הוא מתקיים במשך שנים. אני יכול להעיד בפניכם, וזה מותר לי, שאני הייתי חבר קבינט ביטחוני מצומצם, שעסק בסוגיות הללו, כבר ב-2003. ואני זוכר שטובי המומחים הופיעו בפנינו, והסבירו לנו שב-2007, ככל הנראה, תהיה כבר פצצה גרעינית לאיראן, ובוודאי שב-2008. אנחנו נמצאים בחלק השני של 2012. אין. זה לא נולד מעצמו. זה לא קרה במקרה. קרו כל מיני דברים. ואין דרך אחת להיאבק בתוכנית הזאת. אני רוצה להוסיף עוד משהו ברשותך, שאני חושב שהוא חשוב. אחת השאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא, ואני לא אכנס לכל פרטיה של התשובה, זה מה עשויה להיות התוצאה של סוג כזה של התערבות שעליו מדובר לאחרונה. של פעולה, של התערבות צבאית גלויה, שכמוה כהכרזת מלחמה רשמית של מדינת ישראל נגד מדינה מסדר הגודל של איראן. אני יכול לומר לכם רק כך, שבקרב כל גורמי הביטחון, אלה שמכהנים כיום, והדברים מתפרסמים, זה לא שאני אומר פה איזושהי אינפורמציה חדשה, ואלה שכיהנו בעבר, ושורה ארוכה של אנשים שהם אנשים בעלי ניסיון רב, בעלי היכרות עם כל ההיבטים וכל הניואנסים של האיום שאיתו אנחנו מתמודדים, לכולם יש עמדה משותפת לגבי התוצאות האפשריות של פעולה מן הסוג הזה, וגם לגבי צורך או היעדרו בקיום מבצע מן הסוג שעליו מדובר. אני חושב שיש כאן אחידות דעות שאנחנו לעתים נדירות נתקלנו בה בנושאים בעלי סדר גודל כזה בחברה הישראלית. אז כמובן נכון שבסופו של דבר ההנהגה המדינית היא זו שמכריע. אין על זה ויכוח. אבל אני ממליץ מאוד
שאנחנו נאזין בקשב רב למה שאומרים לנו כל אנשי הביטחון. אני אפילו לא יודע אם כל ממלאי התפקידים הללו, אלה שעכשיו ואלה שהיו, אני לא יודע מה דעותיהם הפוליטיות, אני לא יודע בעד מי הם יצביעו, אני לא יודע בעד מי הם יצביעו. אבל לא ייתכן שכשאנשים אומרים שאנשים שמצטיינים ביושרה, במסירות, אנשים שעשרות שנים משקיעים את כל זמנם, והם לא פעם חושפים את עצמם לגדולות שבסכנות, כדי להגן על האינטרסים החיוניים של מדינת ישראל, לא ייתכן שכאשר הם אומרים משהו שההנהגה לא מסכימה איתו, שיאמרו עליהם הדברים שנאמרו עליהם, שהם מחפשים איזשהו חיפוי לעצמם וכיסוי לעצמם. אחד הדברים שאני תמיד הייתי גאה בו, הייתי גאה להיות שותף לדיונים שבהם הרגשתי שכל אדם אומר את מה שהוא חושב, בין אם זה מוצא חן בעיני כולם ובין אם זה לא מוצא חן בעיני כולם, אבל בסופו של דיון אתה יודע בדיוק מה מפת הדעות, מה מפת הרגישויות, מה מפת הציפיות, מה מפת ההמלצות, ואז הדרג שצריך לקבל החלטה מקבל את ההחלטה. אבל לא יכול להיות שכשאנשי הביטחון המובהקים ביותר, ההגונים ביותר, האמיצים ביותר של מדינת ישראל, כולם מגיעים למסקנה אחת, אז מה הם? הם בעד הפקרת ביטחון ישראל? הם חושבים שאנחנו עומדים לפני השמדה ולא אכפת להם? או שאולי הם מגיעים לאותה מסקנה שאדם כמוני ורבים אחרים מגיעים אליה, שיש פער בין התחושה של הדחיפות שמייצרים לבין המציאות, שיש אפקטיביות הרבה יותר גדולה על הסנקציות שמפעילות ארצות המערב בראשות ארצות הברית מכפי שאנחנו מציגים אותן, שהתוצאות בתוך איראן הן הרבה יותר מרחיקות לכת מכפי שאנחנו מתארים אותן. יכול מאוד להיות שהדעה הזאת לא אהובה על חלק מהאנשים שמנהלים את העניינים. אני ממליץ להקשיב לה, לכבד אותה, לבחון אותה ולשקול אותה לפני שאנחנו אומרים איזושהי מילה שמטילה דופי במישהו מהם. אבל ברשותך, השאלה האחרונה בנושא האיראני, ואם תוכל, אני חייב לשאול את השאלה הזאת כי היא גם מסקרנת מאוד. על פי פרסומים זרים כמובן, וזה מינוח שהוא אני חושב מוכר לכל ישראלי, על פי פרסומים זרים הייתה בתקופתך איזושהי פעולה במדינה ששמה סוריה, אתה לא חייב כמובן לאשר אותה, אבל על פי אותם פרסומים, אתה החלטת באותה תקופה כראש ממשלה לפעול, משום שחשת שהקם להורגך, השכם להורגו, וקיבלת החלטה מנהיגותית, אמרת רבותיי, בצעו את הפעולה. מה ההבדל בעצם לצורך העניין על פי פרסומים זרים בין ההחלטה שלך ובין הפי פרסומים ישראלים לבין ההחלטה שאולי עשויה להיות בימים אלו של המנהיגות הישראלית, ואני חושב שהשאלה הזאת מספיק ארוכה ומסורבלת כדי שתוכל לענות עליה. בלי שמות. אני רוצה קודם כל להגיד לכם שמה שהוא מדבר עליו זה מה שפורסם בעיתונות זרה. אני מודה שלא כל יום אני קורא את העיתונות הזרה. אז יכול להיות שקורה לפעמים שהחמצתי, אולי החמצתי משהו בעיתונות הזרה. יכול להיות שזה כבר... אני אמרתי קודם לכם. זה היה גם בוויינט, אגב. בבקשה? זה היה גם בוויינט, אז יכול להיות שתראית קצת וויינט. בוויינט, כשוויינט... ניסענו, עשינו פורט. אני קורא את וויינט כל יום. אבל כשוויינט מצטט עיתונות זרה, אז מה, זה מעניין? אבל אני רוצה לומר כך, אני אמרתי קודם לכן, ואני לא מתחמק מכך, שמדינת ישראל בעבר עמדה בפני הכרעות לא פשוטות. גם הכרעות קיומיות. מסוגים דומים. נדמה לי שמה שאפיין את תהליך קבלת ההחלטות אז, זה קודם כל העובדה שהוא התנהל בחשאיות מוחלטת. ולא נודע עליו דבר. לא אז ולא מאז. גם כשהיו אנשים שאולי יכלו ליהנות מאיזשהו קרדיט ציבורי מהעניין הזה. האינטרס של מדינת ישראל היה חשוב יותר. וזה לא השתנה. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני לא יודע בדיוק למה אתה מתכוון, כי אני לא קראתי את העיתונות הזרה,
אבל אני יכול לומר שבעבר, שהיה איום קיומי בסדר גודל כזה, אולי אפילו במובן מסוים, הוא היה בסדר גודל יותר גדול, טווח הזמן שלו היה מיידי. והזמן שהיה בידי ממשלת ישראל לשקול את הדברים ולהכריע, היה קצר ביותר בגלל האופי המיוחד, השונה, שהיה בנסיבות של אותו זמן. והממשלה הכריעה בקבינט. זה לא הייתה הכרעה פרטית של מישהו. היה הקבינט, והקבינט דן בעניין הזה, וכל העובדות הצריכות לעניין הוצגו בפניו בצורה מסודרת. הוא קיבל את ההחלטה, ובעקבות זה הממשלה, או מי שהוסמך על ידי הממשלה, נתן את ההוראה לגורמי הביטחון, והם עשו את מה שהיה צריך לעשות באומץ, ביעילות ובנחרצות. אמרתי קודם לכן, אנחנו לא הגענו למצב הזה. הניסיון לייצר איזושהי קונספציה על מרחב חסינות שהולך ונעלם, זה משהו שאני לא פגשתי עוד אדם שמבין אותו. אני לא יודע מה זה המרחב החסינות הזה. אני יודע דבר אחד, שכאשר האיראנים יחליטו לעשות פריצת דרך מעבר למגבלות שקיימות היום על פיתוח תוכנית הגרעין שלהם, אנחנו נדע את זה מיידית, וארצות הברית תדע את זה מיידית. אנחנו לא שם והם לא שם. והיות ואנחנו לא שם והם לא שם, אז אני עוד פעם ממליץ לכולנו להירגע ולנהוג בעניין הזה באחריות ובאיפוק ובהיעדר ההיסטריה שמתחייבים מן העניין. אני חושב שאפשר לקחת רגע נשימה מהנושא האיראני, תצא אולי לשתות לגימה של מים. אני רוצה לעשות מעבר לא דרמטי מדי ועדיין מעניין בתוך הסיפור הפוליטי הבינלאומי. תראה, בתקופתך קם עיתון של איש עסקים אמריקני שנמצא כאן ופועל בארץ. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך על מעורבות של פוליטיקאים ישראלים, של אנשי עסקים כאלה ואחרים, בפוליטיקה האמריקנית, ושאלתי אותך קודם כל על היחסים שיש כיום בין ישראל ובין ארצות הברית. היה פה לאחרונה מיט רומני, אי אפשר להסתיר מי הוא אחד הבולטים שבתורמיו, אי אפשר להסתיר את זה, אי אפשר גם להסתיר את מה שהוא עושה כאן במדינת ישראל. מה דעתך, אדוני ראש הממשל לשעבר, על מעורבותם של פוליטיקאים ישראלים בדרך עקיפה בפוליטיקה האמריקנית הפנימית? אני ברשותך הייתי משנה קצת את השאלה כדי להתאים אותה לתשובה שהכנתי מראש. אין שום בעיה, אבל עדיין. אם אפשר. אולי תשאל אותי מה דעתי על העובדה שיש גורמים מן הימין הקיצוני בארצות הברית שרוצים לנהל מאבקים פוליטיים בארצות הברית על גבה של מדינת ישראל, ולפעמים על גבם של מנהיגים במדינת ישראל. תשמע את השאלה מצוינת. שזה פחות או יותר המצב. כן. אני מוכרח לומר שאני הרגשתי אי נוחות גדולה מאוד מהמתכונת שבה התנהל ביקורו של מיט רומני. מיט רומני הוא ידיד ישראל. הוא אדם ראוי. ואני חושב שהוא בהחלט מועמד לגיטימי לנשיאות ארצות הברית. מדינת ישראל איננה בעד מיט רומני, כשם שהיא איננה נגד ברק אובמה. מדינת ישראל איננה חלק ממערכת הבחירות שמתנהלת בארצות הברית, ואסור שהיא תהיה. אנחנו לא יכולים לנקוט עמדה. כשבירושלים באים אנשים בעלי אמצעים מארצות הברית ועושים איסוף תרומות עבור מועמד שמתמודד בבחירות נגד נשיא ארצות הברית בירושלים, כשכל התורמים הם אזרחים אמריקאים שחיים באמריקה ומצביעים באמריקה, במקום שהם יעשו את האספה בניו יורק או בוושינגטון או בקליפורניה, הם עושים את זה בירושלים,
ועל ידי כך נוצרת איזושהי תחושה שמדינת ישראל היא חלק מההתגייסות בעד מועמד אחד ונגד מועמד אחר, אז אני אומר, אני משוכנע שאני מבטא את הדעה של הרוב המכריע של הציבור הישראלי שאומר, רבותיי, אנחנו איננו רוצים להיות חלק מההתמודדות הפוליטית הפנימית בארצות הברית. אנחנו איננו נגד הנשיא אובמה ואיננו מנהלים מאבק נגדו. אנחנו איננו מנהלים מאבק בעד מיט רומני, ואנחנו לא רוצים שגורמים קיצוניים שכבר גרמו ללא מעט נזק בפוליטיקה הפנימית של מדינת ישראל יגרמו את הנזק הזה בארצות הברית על גבה וכביכול בשמה של מדינת ישראל או של חלק מהאנשים החשובים במדינת ישראל. זה לא המצב ואסור שהוא יהיה. עוד מעט אנחנו נעבור לשאלות, יש כמה שאלות של סטודנטים כאן בקהל, כמובן נעביר את המיקרופון לקהל, אבל שאלה ברשותך אולי האחרונה שלי, היא כן מעט פוליטית, כי בכל זאת... עד עכשיו השאלות היו מימיות. כן, כן, לא, אנחנו דיברנו על נושאים כלליים קצת, זה היה חימום. לא רציתי לתקוף אותך בהתחלה עם נושאים כבדים. כן, אני הרגשתי את זה. הכנסת שאין בכוונתך לשוב לפוליטיקה בינתיים, אני אומר את הבינתיים, אז זה פרשנות שלי. לא, הנה, רציתי להפיל אותך, טוב, אתה מקשיב לי. זה לא עובד לי איתך. אתה לא חוזר. ובכל זאת שאתה מסתכל על מה שהייתה מפלגתך קדימה, אני מדבר הייתה, משום שבגודל הקיים שלה בסקרים זה לא בדיוק משהו שאפשר להיות בעין. מה לדעתך קרה לקדימה? האם שאול מופז עשה את כל הטעויות האפשריות מבחינה פוליטית כדי לרסק את המפלגה הזו? תראה, אני... אתה יכול כמובן לשאול... אני נשארתי חבר קדימה קודם כל, זאת עם מפלגתי. לא רק שאינני מתבייש בה, אני גם גאה בה. אני לא חושב שנוצר מצב פוליטי חדש בתקופה שמופז הוא מנהיג קדימה שלא היה קיים קודם לכן. בין היתר, אחת הסיבות שאנשים סבורים, אני לא הייתי מעורב בזה, אבל ששאול מופז זכה בבחירות בקדימה, זה משום שהייתה תחושה שהמצב של קדימה איננו טוב, ולכן צריך לעשות רענון בהנהגה שלה. יכול להיות שצדקו, יכול להיות שטעו, אינני יודע, אבל אי אפשר להגיד שהמצב של, התדמית של המצב של קדימה נוצרה בשבועות האחרונים. נדמה לי שזאת תהיה הפרזה. אני רוצה לומר לגופו של עניין, תראו, אני מזכיר לכם שבבחירות ב-2006 הליכוד סיים עם 12 מנדטים. ולא הייתה שום דרך להקים ממשלה, אלא הממשלה שהוקמה על ידי, שלא הורכבה מאנשי הימין היותר קיצוניים, אלא מהמרכז. והיה לכך רוב מכריע. בבחירות בשנת 2009, המצב השתנה. אני ממליץ לפניכם לא להסיק שום מסקנות לגבי התוצאות שיהיו בבחירות שתתקיימנה לכשהן תתקיימנה בעתיד. דעתי היא שמה שנחזה להיות הסיכוי הסביר לא בהכרח יתקיים. הציבור איננו נטול שיקול דעת, בסופו של דבר הוא פועל בתבונה ובאחריות, הוא מתבונן במציאות סביבו, הוא יודע להעריך את הישגיה, הוא גם כואב את כישלונותיה הגדולים. הוא שואל את עצמו, האם זה חיוני שמדינת ישראל תהפוך להיות מדינה מבודדת ומנותקת ממערכת יחסים שנבנתה בעבר ושהייתה מאוד אינטנסיבית עם מרבית מדינות העולם שנתנו גיבוי ותמיכה למדינת ישראל, כולל במצבים שהיו לא פשוטים של אירועים צבאיים, בצפון ובדרום, כשאף מדינה אחת בעולם לא יצאה נגד מדינת ישראל, האם זה חיוני שעכשיו אנחנו נהיה בסוג של מריבה עם כל המדינות, והאם מישהו נושא באחריות לכך, כן או לא? האם בהכרח המצב הקיים, הפוליטי הקיים היום, יישאר גם לאחר הבחירות הבאות? אני ממליץ להתעזר בסבלנות, עוד יקרו דברים, עוד יתבהרו דברים, ואני לא הייתי מספיד אף אחד, בוודאי לא את שאול מופז, שהוא אחד האנשים
היותר מרשימים בחברה הישראלית, מי שמכיר קצת את סיפור חייו ואת דרכו של שאול מופז, שהיה מהמפקדים האמיצים ביותר של הכוחות הלוחמים הנועזים ביותר של מדינת ישראל, שהיה רמטכ"ל, שהיה שר ביטחון, שידע להתמודד בשיקול דעת ובאומץ. זה לא הופך אותו לפוליטיקאי מצטיין. זה בכלל, מי שהיה רמטכ"ל לא בהכרח הופך להיות פוליטיקאי מצטיין, זה אנחנו כבר יודעים מן העבר. אנחנו לא צריכים דווקא את שאול מופז כהוכחה. אבל זה גם בהחלט, אני ממליץ לא לזלזל ולא לפסול. המציאות תתבהר בבוא הזמן. אני חושב שעוד מוקדם להסיק מסקנות, גם לא לגבי המצב הפוליטי במדינת ישראל. אני מניח ששמעת. אבל זה אני אומר כמתבונן מן הצד, כי כבר אמרת אתה, ואני אמרתי, וחזרת ואמרת, ואני אמרתי בלי בינתיים, אני לא בפוליטיקה. אוקיי, אז שאתה אומר מספיד ולא לקבוע מה יהיה במערכת הפוליטית, אני מניח שאתה מדבר גם לא להכתיר אנשים בעתיד, נכון? אני לא מבין נכון בין הרמזים שלך. לא להספיד את מופז ולא להכתיר את... בבקשה? בדיוק. אני חושב שהתשובה ברורה. ברשותך, אדוני, אנחנו נעבור קצת לשאלות מן הקהל.